משמר הכנסת נמצא עכשיו במרכז הרחבה ונערך במשמר כבוד לכניסתו של יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין. על פי כללי הטקס שנשמרים כאן כל השנים, יושב ראש הכנסת מייצג את הכנסת והממשלה והוא האישיות הבכירה בטקס. בקהל המוזמנים משפחות שכולות, שרים, חברי כנסת, שופטי בית המשפט העליון ונציגי הסגל הדיפלומטי שמשרתים בישראל. עבור יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי אדלשטיין, זה אולי המעמד הייצוגי החשוב ביותר מאז שהוא נכנס לתפקידו. השנה עומד הטקס בסימן הוקרה והצדעה לנשים שהעלו תרומה משמעותית למדינה ולחברה בישראל, ונערך תחת הכותרת זמן נשים. משמר עמוד, משמר שמאלה הפנה, המשמר ישר שורותיו לימין, לימין שר. חזית שוב. המשמר יציג את נשקו. הצג, שק. המשמר יעבור לנוח, עמוד נוח. גבירותיי ורבותיי, אל רחבת הר הרצל נכנס עתה יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יולי יואל אדלשטיין. מלווים אותו מפקד פיקוד העורף, האלוף אייל אייזנברג, קצין הכנסת, תת ניצב יוסף גריף, ומפקד מחוז ירושלים, אלוף משנה שי בלעיש. Distinguished guests, dear friends, the Speaker of the Knesset, member of the Knesset, Yuli Yoel Edelstein, is now arriving at the scene. He is accompanied by Home Front Commander Major General Eyal Eisenberg, Sergeant-at-Arms and Commander of the Knesset Guard, Brigadier General Yosef Grif, and Home Front Commander of Jerusalem District, Colonel Shai Belaish. ביוני 2011 קודם לדרגת אלוף ומונה למפקד פיקוד העורף. המשמר יעבור לדום. משמר, דום. תת-ניצב יוסף גריף, שמלווה את יושב ראש הכנסת במשמר הכנסת 35 שנים, הוא התגייס למשמר הכנסת מיד לאחר שחרור מצה"ל. תפקידו הראשון היה מאבטח, ולאחר מכן שירת במגוון תפקידים במשמר הכנסת. מונה למפקד משמר הכנסת. המשמר יחטיף את נשקו. החטף, שק! מפקד הטקס זו השנה ה-32, הוא אלוף משנה דוד רוקני. אלוף משנה רוקני מתגייס בכל שנה לקראת טקס הדלקת המשואות למילואים. אדוני יושב ראש הכנסת, טקס הדלקת המשואות והעברת הדגלים הראשיים תשע"ד ערוך ומוכן. ברשותך אמשיך בטקס. אדוני. להמשיך.
המשמר שמאלה, פנה. משמר, קדימה, צעד. להגלני היחידות, קדימה! כניסתו של יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין. קצין הכנסת מלווה את יושב ראש הכנסת עד כניסתו לרחבת הטקס ונשאר צמוד אליו במשך כל הטקס. שלהם שנמצאים בשימוש רק בטקסים ממלכתיים. משמר, עמוד. משמר שמאלה, פנה. כוכבים הסער עליו, את שם יושבת בוהה באפלה, שעה חולפת יום ושנה, ואת עדיין לא מחכה. שעה חולפת יום ושנה, עודך עובדת שבויה באמונה. את פרי גנך תבקשי, מי לך יאמר ומי לך ישיב. מרכבך חוטפים הימים, נותרת לבדך רוצה להאמין שהנה קרבה אותה שעה שבה הבטיח לשוב בחזרה, שהנה קרבה אותה שעה שבה הבטיח לשוב בחזרה. בדומיה עוטפת התוגה, ובליבך נותרה המשאלה. שעה חולפת יום ושנה, ואת עדיין לא ממתינה. שעה חולפת יום ושנה, עודך זוכרת ולא מאמינה. את פרי גנך תבקשי, מי לך יאמר ומי לך ישיב. מרכבך חוטפים הימים, נותרת לבדך
בחזרה, שהנה קרבה אותה השעה, שבה הבטיח לשוב בחזרה. בכיתי אתמול, אף אחד לא ראה. אחרי 25 שנים אני כבר מומחית בלבכות כך שלא יראו, ובכל זאת בכיתי. לא צריך סיבה מיוחדת כדי לבכות. מספיקה תמונה של חייל, או ילד עגול לחיי מתנדנד על נדנדה בחצר. בכיתי כשידעתי שלא יהיו לי יותר נכדים, בחגיגת יום הולדת 20, שהוא לעולם לא יחגוג. בכיתי כשהבנתי שהוא צעיר לנצח. אנחנו ממשיכים לגדול, להתבגר ולהזדקן. לא צריך הרבה כדי לבכות. גם לא צריך לראות את הדמעות. הן חלק ממני, כי הוא היה ולא יחזור. את פרי שבה הבטיח לשוב בחזרה. הנה קרבה אותה שעה, שבה הבטיח לשוב ולא שב. תודה לשירי מימון וללהקות צה"ל. למעמד הזיכרון והנפת דגל הלאום, הקהל מתבקש לקום. יזכור. רגל, צ'ק. המשמר יחטיף את נשקו. אחטף, שק. את תפילת היזכור יישא סגן משנה בר בן נעים. בר בנו של רב סרן סמי בן נעים זכרו לברכה, איש חיל האוויר שנפל במלחמת לבנון השנייה. בר בחר להמשיך את דרכו של אביו בחיל האוויר, וכיום הוא משרת כקצין בחיל. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילת המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל
עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. היכון להנפת דגל המדינה לראש התורן. המשמר ידגל את נשקו. דגל, שק. השנה עומד הטקס בסימן הוקרה והצדעה לנשים שהעלו תרומה משמעותית למדינה וגם לחברה בישראל. ואל מניפות דגל המדינה מצטרפת השנה אחת הצועדות של משמר הכנסת. דגל המדינה בראש התורן, תם יום הזיכרון. הכתף, שק. המשמר יציג את נשקו. הצג, שק. משמר יעבור לנוח. עמוד נוח. בבקשה לשבת. דגלני היחידות, חוצה, פנה! קדימה, צעד! טקס הדלקת המשואות של יום העצמאות ה-66 למדינת ישראל, בסימן זמן נשים. הפקת הטקס בנדה הפקות, במאי ירון הראל. הטקס יעמוד בסימן הוקרה והצדעה לנשים שהעלו תרומה משמעותית למדינת ישראל ולחברה הישראלית להגברת המודעות הציבורית לאתגרים שעדיין ניצבים בפני החברה, לחיים בשוויון, בכבוד וביטחון אישי. כי הגיע זמן נשים. This year's ceremony pays special tribute to Israeli women who have significantly contributed to the state and its society. These women have also augmented the nation's awareness to the challenges facing our society in the struggle for the basic right to live in equality, dignity, and personal security. So now it's women's time. אורי, אורי דבורה. אורי, אורי, דברי שיר. יצירה מוסיקלית שהלחינה במיוחד לטקס המלחינה נורית הירש לפסוקי שירת דבורה. שמעו מלכים האזינו אוזנים, אנוכי לאדוני אנוכי אשירה אזמר לאדוני אלוהי ישראל. שמעו מלכים האזינו אוזנים, אנוכי לאדוני אנוכי אשירה אזמר לאדוני אלוהי ישראל. אדוני בצאתך משעיר
מפני אדוני אלוהי ישראל. בימי שמגר בן ענת, בימי יעל, חדלו אורחות והולכי נתיבות, ילכו אורחות הכלכלות. חדלו פזון בישראל, פזון בישראל חדלו, עד שקמתי דברה, שקמתי עם תודה לזמרת אסתר ראדה, למלחינה נורית הירש, לנגני סימפונט רעננה ולנגני חיל החינוך והנוער. תודה למקהלות זמר לך הרצליה, שירן רמת השרון ורון חולון. מנצח ומעבד דודי זבה. תודה לרקדני זוז במחול, סולנית נופר לוינגר, קוריאוגרפיה יורם קרני. יושב ראש הכנסת יולי יואל אדלשטיין יישא עתה את דברי ברכתו. The Speaker of the Knesset, Yuli Yoel Edelstein, will now deliver his greeting address. יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין ידליק את המשואה המרכזית ליום העצמאות, ממנה ידליקו את כל 12 המשואות כמניין שבטי ישראל. בטקס הדלקת המשואות הראשון היה זה יושב ראש הכנסת ראובן שפרינצק שהדליק את המשואה. את הלפיד הגישה לו אז חיילת מפיקוד הגדנ"ע. יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין היה, קודם שנבחר ליושב ראש הכנסת, השר לקליטת העלייה, שר ההסברה והתפוצות והשר הממונה על ביצוע חוק רשות השידור. הוא היה בעבר מסורב עלייה ואסיר בברית המועצות. בהכשרתו הוא מורה לשפות, בעיקר עברית. חבר הכנסת אדלשטיין נולד בצ'רנוביץ' בברית המועצות. אחיי ואחיותיי, אזרחי ישראל, שנה שנה ביום הזה, עם רדת השמש על הרי ירושלים, אנו ניצבים כאן לצד קברו של חוזה המדינה. בין מחוזות הזיכרון למצהלות העצמאות, בין מצבות האש של הנספים בשואה ולצד מצבות האבן של קברי לוחמינו, גיבורי מערכות חירות ישראל, אנו שבים ומחדשים את הברית הכרותה בינינו, ברית האהבה לארץ ישראל, ברית הציונות. מתוך הכאב והזיכרון, הגעגוע והבכי, חמושים במעייני האמונה בצדקת הדרך ובצור ישראל, אנו שבים ומעלים את דגלנו אל ראש התורן. ברגע זה, שבו מתמזגים האישי והלאומי, יחד איתכם, אני נושא תפילה. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו,
הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חג עצמאות שמח ישראל. אזרחי ישראל, כבר 66 שנים עושה החברה הישראלית את הלא יאמן. תחת שמש קופחת ועל אדמה סרבנית בנינו כלכלה חזקה והפרחנו את הישימון. בתנאים קשים, בדוחק ובמחסור, קלטה מדינת ישראל מיליוני עולים ובנתה חברה פתוחה ויצירתית, מגוונת ורבת פנים. חברה המהווה את המשאב היקר ביותר שלנו, את ההון האנושי שבו טמון עתידנו. מעל הכל, מדינת ישראל היא פלא אזרחי, דמוקרטיה משגשגת השומרת על חירות אזרחיה בעת מלחמה כבעת שלום. אך לא הכל הגשמנו. החברה הישראלית עדיין מחולקת למגזרים ולשבטים, מלאת סתירות וניגודים. ולכן שנה אנו ניצבים כאן ברגעים החגיגיים ביותר ובוחנים את עצמנו ואת דרכנו בעיניים פקוחות ובלא משוא פנים. כאלה אנחנו, זה יהודנו וזה גורלנו. לעולם איננו שבעי רצון, אף פעם איננו נחים על זרי הדפנה. תמיד חותרים לתקן את עצמנו, לתקן את העולם. אזרחי ישראל, השנה במיוחד סדר היום הלאומי שלנו כוון כלפי פנים, אל מרכיבי היסוד של הזהות היהודית והישראלית, מתוך רצון לנסח אותם מחדש. כחברה בדקנו את טיב היחסים בין מגזר אחד למשנהו, בין אדם לחברו, שאלנו את עצמנו מיהו יהודי ומיהו ישראלי. מה בין זהותנו היהודית לזו הישראלית? מהו כרטיס הכניסה לחברה הישראלית על שלל גווניה, ובידי מי, אם בכלל, הזכות לתת אותו? עברנו תהליך חשוב ורב משמעות, תהליך שגיבש וסדק אותנו גם יחד. לרגעים נדמה שהרקמה העדינה המחברת אותנו נקרעת ומדממת, שתחושת היחד שלנו מתפוררת, שהערבות שלנו כלפי עצמנו מתערערת. לרגעים נדמה כאילו החברה הישראלית שבה ונחלקה לשבטים, שבט דתי מול שבט חילוני, שבט עני מול שבט עשיר, שבט שמאל מול שבט ימין, פריפריה מול מרכז. אזרחי ישראל, נולדתי במדינה שדגלה בשינוי מלמעלה, בכפיית סדר יום, בריסוק ובהכרעה של מתנגדים מצפוניים ופוליטיים ובחינוכם מחדש. כשזכיתי לעלות לארץ, הושיטה לי החברה הישראלית את זרועותיה וקיבלה אותי ואת משפחתי כבני בית, כפי שאנחנו, כפי שהיינו. הרגשנו אז כמו בשירה של נעמי שמר. טנא ירוק, פרח לבן, יין אדום, פת במלך, זה מה שיש. שב איתנו כאן. שב איתנו, זה הבית, תריס פתוח למדבר. שב איתנו כבן בית, לא כהלך זר. בישראל למדתי ששינוי אמיתי מתרחש לאורך זמן, שלכפייה, גם זו הנעשית בכלים דמוקרטיים, יש כוח מוגבל, שחוק, גם אם יתקבל ברוב, לא תמיד יכול לשנות חברה. אכן הכרענו השנה הכרעות חשובות, אבל השינוי האמיתי עדיין ניצב כאתגר מול החברה הישראלית, מולנו. איננו יכולים להצהיר על כבוד האדם, אך לנעול את דלתות המועדון בפני צעיר ממוצא אתיופי. איננו יכולים לחוקק חוקים לשוויון בנטל, אך לנעול את דלת המשרד בפני מועמד חרדי. איננו יכולים להצהיר על ברית דמים עם בני העדה הדרוזית,
או כל בן מיעוטים אחר המשרת בצה"ל, מבלי לכונן עמהם ברית חיים, מבלי לפתור את בעיות הדיור והאבטלה של צעירי העדה. אסור לנו לאפשר את קיומה של ישראל של מי שמגיע להם, לצידה של ישראל של מי שנדחו לשולי החברה והכלכלה. אוטוסטרדות ומסילות רכבת מקצרות את הדרך לדימונה וקריית שמונה, אך הן אינן מקימות קשרים בין לבבות. דבר לא יעזור לערי הפריפריה ואזורי הספר אם אנחנו לא נחליט להעמיד אותם במרכז, בלב החברה והמדינה. אסור לנו לאפשר את קיומה של ישראל השנייה בצידה ובצילה של ישראל הראשונה. אין לנו הפריבילגיה ליצור שתי מדינות לעם אחד. מדי שנה בשנה, בצאת יום הכיפורים, אנו עומדים ובפינו תפילה. פתח לנו שער בעת נעילת שער. זו תקוותי גם הערב בעומדי כאן לפניכם. בואו נפתח את שערי ליבנו. בואו נפתח את שערי החברה הישראלית בפני כל אזרח ואזרחית. לאיש אין בעלות על הישראליות. היא איננה שייכת לקבוצת אנשים או למפלגה פוליטית. כל מי שרוצה להיות שותף ליצירה הישראלית, בעשייה ויזמות, מוזמן לקחת בה חלק כבן בית, לא כהלך זר. פתיחת החברה הישראלית לקבלת האחר והשונה לא תבוא בכוח חוק כזה או אחר. פתיחת החברה הישראלית תתרחש רק אם נהיה מוכנים לכך מבפנים. המדינה היא שלנו, ועלינו מוטלת החובה לקבוע את דמותה, בהווה ולדורות. אזרחי ישראל, הערב תדלקנה את המשואות אזרחיות ישראליות מכל המגזרים והקבוצות. נשים שהן דוגמה לעשייה, ליצירה, לבניין ולמעורבות. נשים פורצות דרך ומתקנות עולם, שקידמו כל אחת בתחומה את החברה הישראלית כולה. אתן פרצתם שבילים ודרכים במו ידיכן. אתן פתחתן שער נעול אחרי שער נעול. אתן קידמתם לא רק את הנשים בישראל, אלא את ישראל כולה. כולכן, כולכן, לתפארת מדינת ישראל. אבל לא רק אתן ראויות להערכה. משואות אלה מייצגות עבורנו את עולמן של נשות ישראל, מורות ורופאות, קצינות וחוקרות, פעילות חברתיות ויזמות, נשים, אמהות, רעיות ובנות. רבות בנות עשו חיל, ואתן עליתן על כולנה. אזרחי ישראל, בפרוס עלינו שנת העצמאות ה-66 למדינת ישראל. גדולה אמונתי ביכולתנו לעמוד באתגרי הדור והשעה. ויהודה לעולם תשב, וירושלים לדור ודור. חג עצמאות שמח ישראל. יושב ראש הכנסת מתכבד להדליק את המשואה לכבוד יום העצמאות ה-66 של מדינת ישראל. The Speaker of the Knesset is now being honored to kindle the torch marking Israel's 66th Independence Day. אני, יולי יואל אדלשטיין, יושב ראש הכנסת, בנם של דוקטור יורי אדלשטיין ודוקטור אניטה אדלשטיין לבית רוזנצוויג, ניצולי השואה, אנשי אקדמיה ואנשי רוח. מורה לעברית במחתרת, פעיל ציוני ואסיר ציון בברית המועצות, איש גוש עציון, מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-66 למדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. לכבוד ירושלים בירת ישראל,
העיר העתיקה והחדשה, עיר שחוברה לה לנצח יחדיו, מחוז געגועינו ותקוות עתידנו, כותל הדמעות של העם היהודי ומקור שמחתו. לכבוד נשות ישראל החוגרות בעוז מותניהן ומאמצות זרועותיהן בעשייה יומיומית ובהגשמה אישית ולאומית. לכבוד הכנסת, בית המחוקקים והיכל הדמוקרטיה הישראלית, ביתם של שליחי הציבור ונציגיו המביאים לידי ביטוי את אופייה המיוחד של הדמוקרטיה הישראלית ואת הרוח המפעמת בה. לכבוד חיילות וחיילי צבא ההגנה לישראל וכל זרועות הביטחון העומדים על משמר ארצנו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ביבשה, באוויר ובים. לכבוד אחינו האסיר יונתן פולארד, שכל כך קיווינו לראותו איתנו כאן היום, ומתוך תפילה ותקווה לכלל אחינו הנתונים בצרה ובשביה. לכבוד אחיותינו ואחינו תושבי הפריפריה, חלוצי ההתיישבות העירונית והחקלאית בכל מרחבי ארץ ישראל, באופקים ובנתיב העשרה, בחצור הגלילית ובמרום גולן, בבית שאן ובמחולה, באלון מורה ובסוסיא, עלו נעלה כי יכול נוכל, ולתפארת מדינת ישראל. את מקומו, יתחיל טקס הסעת הנשיאות. בנאומו בטקס אמר יושב ראש הכנסת אדלשטיין, כי השנה במיוחד סדר היום הלאומי כוון כלפי פנים למרכיבי היסוד של הזהות היהודית והישראלית. מעמד הדלקת 12 משואות כנגד 12 שבטי ישראל. 12 torches will now be kindled to symbolize the 12 tribes of Israel. את מדליקות המשואות יציגו חתן פרס ישראל, יהורם גאון, והשחקנית והזמרת אניה בוקשטיין. את הדלקת המשואות מלווה תזמורת צה"ל בניצוחו של רב סרן נועם ענבר. כרמלה מנשה. כרמלה מנשה היא הכתבת והפרשנית לענייני צבא וביטחון של כל ישראל. קולה הוא קול ייחודי בנוף התקשורת בארץ. ב-26 השנים שבהן היא ממלאת את התפקיד, הטביעה את חותמה על האופן שבו התקשורת מסקרת את צה"ל. מיוחדת במינה היא תרומתה והשפעתה על החייל האדם. היא פתחה את ליבה, את עיניה ואת אוזניה, לא רק לצה"ל אלא גם לחייל היחיד ולמשפחתו, והפכה לקצינת הקבילות הלאומית הבלתי רשמית. כרמלה של החיילים ושל האימהות, שהצליחה להטמיע את ההבנה כי כוחו של צה"ל הוא בראש ובראשונה בחייליו. כרמלה מנשה, בכבוד. אני כרמלה מנשה, בת לואיז וג'ורג', נינה למשפחת רבנים מבגדד, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד קהילת יהודי עיראק, קהילה מפוארת שהותירה את רכושה מאחור ובאה לארץ, ענייה בנכסים אך עשירה ברוח, וחינכה את בני דורי להרחבת דעת, אחריות ומסירות חברתית, ערכים שאנו מבקשים להנחיל לילדינו ובתי יחידתי אלה. לכבוד חופש העיתונות בשידור הציבורי ולמען ביתי המקצועי, רשות השידור, למימוש זכות הציבור לדעת, לדיוק
ולאתיקה מקצועית, לכבוד חיילי צה"ל ומשפחותיהם, והנותנים בי אמון שאנהל בשמם את המאבק למען טוהר הנשק, זכויות הפרט והשקיפות, לכבוד המפקדים שאוזנם קרויה לביקורת ורצונם עז לשפר את הראוי שיפור, מתוך כבוד ומחויבות אוהבת לאזרחי ישראל הראויים לשוויון הזדמנויות ולידיעת האמת ולתפארת מדינת ישראל. שחר פאר ופסקל ברקוביץ'. שחר היא פאר וכבוד למדינה, שחר של יום חדש. טניסאית המייצגת נשים ספורטאיות בישראל שהגיעו להישגים מרשימים בתחרויות בינלאומיות. ספורטאית בעלת עוצמה ומעוף, עטורת פרסים, נחשבת למצליחה ביותר בתחומה בישראל בכל הזמנים. שחר פאר, בכבוד. אני שחר פאר, בת עליזה ודוב, אחות לשני ולשלומי, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד סבי יוסף, זכרו לברכה, שהיה פרטיזן, ותיבדל לחיים ארוכים סבתי יוליאנה, ניצולת אושוויץ, לכבוד סבי שלמה, זכרו לברכה, שבא ארצה כרופא מתנדב במלחמת השחרור, ותיבדל לחיים ארוכים סבתי מרגלית, ילידת הארץ, לכבוד התקווה והאמונה ברוח האדם, והזכות המיוחדת להוביל את מצעד החיים באושוויץ שצעדו בו גם אמי וסבתי. 3 דורות, 3 נשים, עוצמה נשית בהיסטוריה היהודית. לכבוד ענף הטניס והספורט הישראלי וייצוגנו ברחבי העולם. לחיזוק תפקידי כשגרירה של העם היהודי, להיות שווה בין שווים בכל מקום בעולם. להמשך ביסוס מעמדה של ישראל בעולם, כמדינה מקדמת את הספורטאים והספורטאיות. פסקל ברקוביץ' היא ספורטאית פראלימפית שהייתה למקור השראה ולסמל למצוינות. בסיפור חייה שזורים חסד, גבורה וניצחון הרוח. פסקל הייתה נערה בצרפת כשבאחד הימים בדרכה לבית הספר דרסה אותה רכבת, 2 רגליה נקטעו אז. למרות התאונה הגשימה את חלומה, עלתה לארץ והתגייסה לצה"ל. מאז פסקל ממשיכה להגשים חלום אחר חלום. היא כתבה רבי מחר, הקימה משפחה, והיום היא מרצה בחברות ובארגונים גדולים. פסקל עוסקת שנים בספורט אתגרי ומדורגת במקום הרביעי בעולם בטיפוס ספורטיבי על קירות. בגיל 40 חזרה להיות ספורטאית אולימפית וייצגה את ישראל בהצלחה פעמיים, בחתירה בקייק ובאופני יד. בימים אלה היא מתאמנת לקראת אולימפיאדת ריו 2016. פסקל ברקוביץ', בכבוד. אני פסקל ברקוביץ', בת לוז ברניה ויהודה ברקוביץ', רעיה לעוז קופ ואם לעדן ולמיקה, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד עמיתיי הספורטאיות והספורטאים הנכים המסמלים מסע מופלא ומשמשים מורי דרך לרבים, לכבוד הספורט והתנועה כדרך חיים וניצחון, לכבוד הכוח האדיר של האדם הגובר על כל מגבלותיו,
לכבוד המתנדבים והתורמים בנתינה טהורה, ובהם מי שסייעו לי לעלות לארץ ומלווים אותי מאז, ובראשם תת-אלוף אהרון דוידי, זכרו לברכה. לנשים בישראל, לכבוד החופש לבחור את החיים שהן מבקשות לעצמן, כל אחת בדרכה. לכבוד האימהות בישראל, מטפחות גם משפחה וגם עשייה. לכבוד החולמים הגדולים שחותרים להגשים את חלומם לעתים כנגד כל הסיכויים. לכבוד הנר הבוער בכל אחד מאיתנו המבקש להאיר בטוב את העולם כולו. ולתפארת מדינת ישראל. בליינש זוודיה. בליינש זוודיה באה במיוחד מאדיס אבבה להשתתף בטקס. בליינש עשתה היסטוריה. היא נולדה בגונדר שבאתיופיה. כשהייתה בת 17 עלתה ארצה, רכשה השכלה אקדמית והצטרפה למשרד החוץ, המקום האהוב עליה. מילאה תפקידים בכירים בארץ ובחוץ לארץ. היא הקימה משפחה והיא אם לשלושה. כיום בליינש היא שגרירת ישראל באתיופיה, ושגרירה לא תושבת של רואנדה ובורונדי. הילדה שנולדה באתיופיה ועזבה את ארץ הולדתה, חזרה לשם כשגרירה. בליינש זוודיה, בכבוד. אני בליינש זוודיה, בת אדיס וגטי זוודיה, זכרם לברכה, מתכבדת להדליק מסועה זו לכבוד הוריי שלא זכו לראות אותי במעמד זה. אבי גטי זוודיה, שהיה מנהיגה הרוחני של הקהילה האתיופית כל חייו. לכבוד משפחתי, בעלי ושלושת ילדיי שנשארו במקום שירותי באתיופיה או 8 אחיי ואחיותיי בארץ. לכבוד יוצאי אתיופיה אשר נספו בסודאן ולא זכו להגשים את חלומם לעלות לארץ ישראל. לכבוד מי ששרדו במסע מסודאן וזכו לעלות לישראל ולבנות בה את ביתם. להמשך שילובם והצלחתם של יוצאי אתיופיה בחברה, בצבא, במוסדות ההשכלה, בתקשורת ובכל תחום ועניין. לכבוד חבריי וחברותיי ממשרד החוץ שתמכו בי, סייעו לי ונתנו בי אמון. לכבוד היהודים הפזורים ברחבי העולם ולתפארת מדינת ישראל. מרים פרץ. מרים היא פרץ של טוב לב ונתינה לחברה, חדורת שליחות לחיזוק הרוח היהודית והישראלית. עלתה לארץ בילדותה והתחנכה במעברת חצרים ובשיכון ד' בבאר שבע. עברה עם משפחתה לשארם א-שייח, היא אופירה. לאחר הפינוי הייתה ממקימי היישוב גבעת זאב, ניהלה שם בית ספר וכיום מפקחת במשרד החינוך. מרים אם ל6 ילדים. בכורה סגן אוריאל פרץ נפל בקרב בלבנון בשנת 1998. בנה השני, רב סרן אלירז פרץ, סגן מפקד גדוד בחטיבת גולני, אב ל4 ילדים, נפל בעזה בערב פסח 2010. מרים בחרה להמשיך בחיים. היא נפגשת עם חיילים, נוער ומשפחות שכולות, ומעבירה מסרים של תקווה ואמונה בכוחו של האדם לצמוח ממשברים. מרים פרץ, בכבוד. אני מרים פרץ, בת
יעקב ואיתו חיון, זכרם לברכה, אלמנת אליעזר, זכרו לברכה, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד הנופלים, מגיני העם והארץ, ובהם שני בניי, לוחמי סיירת גולני, אוריאל ואלירז, זכרם לברכה. הטמונים כאן בהר הרצל. לכבוד המשפחות השכולות, גיבורות בעל כורחן, מעוררות השראה, שאת היגון הפכו לניגון, ובכך מהוות מופת ודוגמה לרוח האדם, לעוצמת החיים ולגודל משמעותם. לפצועי ונכי צה"ל בתפילה לרפואתם במהרה. לחיילי צה"ל וכל כוחות הביטחון העומדים על משמרתם ומהווים חוליה בשרשרת הדורות שבזכותה מתקיימים כאן חיים של בניין, עמל ויצירה. לכבוד אנשי מערכת החינוך המשקיעים לילות כימים לעצב את דור ההמשך ברוח של תקווה ואמונה, אהבת האדם והמולדת ומתוך חיבור לשורשינו העתיקים. לכבוד אוהבי הארץ ובוניה, המאמינים בצדקת הדרך ובצור ישראל. לכבוד אזרחי מדינת ישראל וכל הכמהים ומייחלים לברכת ונתתי שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה ולתפארת מדינת ישראל. מקסין פסברג, מנכ"לית ומנהלת מפעלי הייצור של אינטל ישראל וסגנית נשיא אינטל העולמית. מורה ומחנכת שהתקבלה כמהנדסת לאינטל והתקדמה עד שמונתה למנהלת מפעל הייצור הראשון בקריית גת. מקסין הצעידה את אינטל להיות חברה המעסיקה כ10,000 עובדים בארץ, בהם גם מהמגזר הערבי והחרדי. היא הפכה את קריית גת למרכז הייטק בדרום, התורם לחוסן הכלכלי של האזור ושל המדינה. מקסין אם לשניים, מעוררת השראה ומהווה דוגמה לנשים הנמצאות בעמדות בחירות בכלכלה ובתחומי הטכנולוגיה המתקדמת. מקסין פסברג, בכבוד. אני, מקסין פסברג, בת אברהם זכרו לברכה, והילדה תיבדל לחיים ארוכים, אהובתו של יוסי ואימם של גיא וליאת, מתכבדת להשיא משואה זו לכבודו ולזכרו של אבי, שהיה טייס קרב במלחמת העולם השנייה, נלחם בצורר הנאצי ולא זכה להיות כאן היום. לכבוד דורות של תעשיינים בישראל שהובילו אותנו מסיב הכותנה לסיב האופטי. לכבוד 10,000 עובדי אינטל ישראל שתורמים זה 40 שנה לחוסנה הכלכלי של מדינת ישראל ולחינוך הדור הבא של המהנדסים והטכנאים בארץ. לשילוב הפריפריה הדרומית של ישראל, קריית גת, שאינטל כרכה את גורלה בה כבר שנים רבות. לכבוד המדינה שלי, המאפשרת שילובים יצירתיים ומרתקים בין אנשים, דתות וזרמים. לכבודנו הנשים, שזכינו להגיע לקדמת הבמה. לכל הצעירים החולמים להגיע למעמד הזה, לכו
והגשימו את חלומותיכם, ולתפארת מדינת ישראל. הינדיה סלימאן. הינדיה סלימאן היא פנינה בעמק, רוקמת את סיפור חייה לסיפור הצלחה. הינדיה מנהלת מרכז לאומנות ולמלאכת יד של נשים מהכפר, המשמש גם מיזם תיירותי שוקק חיים בגליל העליון, ושמו פנינת העמק. סיפור חייה מעיד על אישיותה המיוחדת כמנהיגה ויזמית מלידה. הינדיה סלימאן מוסלמית, בת למשפחת פלאחה, תושבת הכפר בועיינה נוג'ידאת, התאלמנה בגיל 28 וגידלה לבדה את 4 ילדיה. 3 בניה שירתו בצה"ל. הינדיה ריכזה קבוצת נשים המתפרנסות מעבודתן וגאות בשימור מסורתן האומנותית, ובכך תרמה לקידום מעמד הנשים בכפר. הינדיה סלימאן, בכבוד. אני הינדיה סלימאן, בת סאלח ופאטמה סלימאן, מתכבדת לשיא המשואה הזו לכבוד קידום מעמד האישה במגזר הערבי והאפשרות להתפרנס בכבוד תוך שמירה על ערכי המסורת והתרבות, לכבוד פיתוח יוזמות חדשות ומתן הזדמנויות לנשים להתקדם ולתרום מכישרונן ומכלותן לחברה, לכבוד הדו-קיום בין המגזרי להגברת התיירות ולחילופי תרבויות הדדיים ולתפארת מדינת ישראל. טלי פרץ כהן. טלי פרץ כהן נולדה וגדלה בקריית שמונה. טלי עושה עבודת קודש הדורשת תעצומות נפש אדירות. היא מטפלת בתופעה הכאובה של אלימות ותוקפנות כלפי נשים בחברה הישראלית. טלי התחילה את דרכה כמתנדבת וכיום מנהלת מרכז סיוע בגליל ובגולן שנותן מענה לכל פנייה בכל שעות היממה. טלי עוסקת בליווי ובטיפול מקצועי בהכשרת מדריכים ובבניית מערך חינוך והסברה להעלאת המודעות לתופעה מדאיגה זו ולמניעתה. טלי פרץ כהן, בכבוד. אני, טלי פרץ כהן, בת דניס פרץ זכרה לברכה, ומקס פרץ שייבדל לחיים ארוכים, בת זוג ליעקב פרץ ואם לדניאל ואריאל, מתכבדת להשיא משואה זאת לכבוד חברה טובה יותר, המבוססת על ערכי מוסר, חמלה, כבוד ושוויון הזדמנויות. לכבודן של אלה השומרות על כבודן ואמונתן חרף הפגיעה בגופן ובנפשן. להן אני מצדיעה, אותן אני מחבקת ובזכותן מתחזקת. לכבוד המתנדבות ונשות הצוות במרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית, ולכבוד התורמים והתומכים העושים מלאכת קודש וקשובים לכל פנייה וקריאת מצוקה. לכבוד האמונה וההבנה שכל אחת, גם אם היא מתגוררת בפריפריה הרחוקה, ראויה והיא יכולה לקבל עזרה וסיוע. לקחת חלק בתוכניות ההתערבות שהמרכזים מציעים, להיות חלק משינוי חברתי ושינוי עמדות,
ולתפארת מדינת ישראל. הרבנית עדינה בר שלום. הרבנית עדינה בר שלום, שכל נתיבותיה נועם ועדנה ודרכיה דרכי שלום, משלבת באישיותה השקפה חרדית, פתיחות מחשבתית ויכולת ביצוע מרשימה. היא הגתה את הרעיון לאפשר לציבור החרדי, גברים ונשים כאחד, לרכוש השכלה אקדמית, להשתלב במעגל התעסוקה במשרות בכירות, וכך גם לקרב בין זרמים חברתיים שונים בעם. הרבנית בר שלום היא דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת בן גוריון. היא הקימה את המכללה החרדית בירושלים, ובכך חוללה שינוי מבורך בציבור החרדי. עדינה בר שלום, בכבוד. אני, עדינה בר שלום, בתם של הרב עובדיה והרבנית מרגלית נוחם עדן, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד אבי, מורי ורבי, מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה, שהלך לעולמו השנה, ולאור מורשתו אני ממשיכה לפעול ביתר שאת וביתר עוז. לאלפי התלמידים והתלמידות החרדים הלומדים במוסדות הייחודיים להשכלה גבוהה ומציגים הישגים מעוררי התפעלות, הישגים המביאים לשוויון הזדמנויות בחברה הישראלית. לכבודם של נשות החיל החרדיות שסייעו בהקמת עולם התורה ומשלבות באמונה ובגאון את ייעודן הרוחני לצד מובילות חברתית. לכבוד הצטרפותם של אלפי צעירות וצעירים חרדים אל שוק העבודה, כשהם נהנים מיגיע כפיהם ומקדשים שם שמיים בהליכותיהם, ושני אלה מתקיימים בידם, כפי שנאמר, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך, ולתפארת מדינת ישראל. מרים זוהר, שחקנית תיאטרון בית לסין, כלת פרס ישראל ובעלת תואר דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת בר אילן ומאוניברסיטת תל אביב. מרים מעשירה את עולם הבמה והתרבות בישראל זה 65 שנים וממשיכה בעשייתה התיאטרלית גם היום. מרים ניצולת שואה, גילמה עשרות דמויות בלתי נשכחות של נשים מורכבות ועוצמתיות הנאבקות על מימוש דרכן הייחודית בעולם לצד דמויות של נשים ניצולות שואה. סיפור חייה משמש דוגמה ומופת לדור הצעיר של שחקניות הבמה. מרים זוהר, בכבוד. אני, מרים זוהר, בת רחל וחנוך כץ, זיכרונם לברכה, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד יקיריי אשר במעבר מעצב לשמחה נושאת לי בליבי את זכרם. בעלי, העיתונאי אריה גלבלום, אבי חנוך כץ שלא שרד את השואה, ובן אחי, החייל צביקה כץ, שנפל במילוי תפקידו והוא רק בן 19. לכבוד ניצולי השואה, שניצלו מהתופת וזכו לעלות לארץ, לבנות ולהיבנות בה, להתחיל חיים חדשים ולהגשים את ייעודם וחלומם. ולכבוד ניצולי השואה שחיים בינינו, שלא זכו לחיות בכבוד הראוי להם ומתמודדים עד היום עם מחסור ובדידות.
לכבוד התיאטרון הישראלי, המעניק לצופים חוויה תרבותית עשירה וערכית, ולתפארת מדינת ישראל. דוקטור קירה רדינסקי. דוקטור קירה רדינסקי מדענית ויזמית בתחום מדעי המחשב. נבחרה על ידי כתב העת הטכנולוגי של אוניברסיטת MIT לאחת מ-35 הממציאים הצעירים המבטיחים שבעולם. דוקטור רדינסקי פיתחה טכנולוגיה פורצת דרך המאפשרת לנבא אירועים עתידיים על סמך ניתוח נתונים מארכיונים של חדשות, ספרי היסטוריה ואנציקלופדיות. המערכת שפיתחה מאתרת תבניות של אירועים שעל פיהם ניתן לחזות התרחשויות חוזרות כמו אסונות טבע, מגפות וגלי אלימות. כיום דוקטור רדינסקי עומדת בראש חברת הזנק ששמה לה למטרה לקדם את הכלכלה באמצעות כלים מדעיים הניתנים למקבלי ההחלטות. דוקטור קירה רדינסקי, בכבוד. אני, קירה רדינסקי, בת נטליה, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד אמי ודודתי שעלו לבדן מברית המועצות כדי לבנות חיים חדשים בארץ ישראל. בזכות תשוקתן למדע ולמצוינות אני עומדת נרגשת כאן היום. לכבוד הסקרנות המדעית המפלסת את דרכנו לחזית הטכנולוגיה העולמית, המונעת בעזרתו של דור חדש, המאתגר מוסכמות, מנסה כיוונים שנויים במחלוקת ופורץ דרכים המצעידות את האנושות קדימה, ולמורים העושים את עבודת הקודש של טיפוח הדור הזה. ליזמים שבזכותם נדע לפתוח דלתות לאלה מבינינו הרוצים ורוצות לפרוץ דרכים חדשות. לכבוד החולמים והמתעקשים שלוקחים סיכונים, נופלים, קמים ומשנים את פני מדינת ישראל והעולם. ולתפארת מדינת ישראל. האלופה אורנה ברביבאי. אורנה ברביבאי היא אלופה, ראש אכ"א אגף כוח האדם בצה"ל, האישה הראשונה בצה"ל שהוענקה לה דרגת אלוף. אורנה נולדה ברמלה. מאז גיוסה לצה"ל לפני 33 שנה מילאה שורה ארוכה של תפקידים, בהם מפקדת לשכת הגיוס בבאר שבע, קצינת השלישות של אוגדת המילואים פיקוד המרכז וקצינת השלישות הראשית. ב-2011 מונתה לתפקיד ראש אגף כוח האדם. היא הייתה לאישה הראשונה בדרגת אלופה והמפקדת הראשונה על חיל שאינו חיל נשים. אורנה ברביבאי, בכבוד. אני, אורנה ברביבאי, בת צילה ואליהו שוחטמן, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד צבא ההגנה לישראל, המבטיח את קיומה של מדינת ישראל ומבטא ערכים של מסירות נפש, אהבת הארץ, רעות וערבות הדדית. לכבוד רב התרבותיות המתקיימת בצה"ל, צבא העם, מתוך מחויבות לכבוד האדם ולמתן הזדמנות שווה לגברים ולנשים. לכבוד רבבות המשרתים בחובה, בקבע ובמילואים, המהווים את יתרונו המשמעותי של צה"ל, הפועלים מתוך שליחות ומבטיחים את שלום המדינה וביטחון תושביה. לכבוד עוז רוחם של הלוחמים במערכות ישראל, נעדרי צה"ל ונפגעיו, ובהם רבים שלא שבו והותירו משפחות הנושאות את כאב השכול. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לכבוד המפקדות והחיילות בים, באוויר וביבשה, המלאות תפקיד מרכזי בהגנה על ביטחון המדינה ולתפארת מדינת ישראל.
גל יוסף וגאולה כהן. גל יוסף היא ים סוער, סוחפת ואוספת הישגים ואינה נחה לרגע. תלמידה מצטיינת ומכוננת בכיתה י"א בתיכון אחד העם בפתח תקווה. גל, מנהיגה מלידה, יש בה שיקול דעת, דוגמה אישית ואחריות. מגיל צעיר השתתפה בפעילויות של בני נוער בתחומים חברתיים, וכיום היא יושב ראש מועצת התלמידים הארצית. גל יוסף, בכבוד. אני, גל יוסף, בת סיגל ורובי, דור שלישי לניצולי שואה, מתכבדת להשיא משואה זו לכבוד 700,000 בני הנוער במדינת ישראל שמבטיחים לזכור ולא לשכוח, ולאלה המשקיעים מזמנם וממרצם כדי להתנדב למען החברה ולחולל בשינוי. לכבוד הורינו, מורינו ומדריכינו, לכבוד מועצות התלמידים בכל הארץ הפועלות למען רווחת בני הנוער ליצירת עתיד טוב יותר לדור הבא, כי האחריות על העתיד היא בידינו. לכל העומדים לפני גיוסם לצבא ההגנה לישראל ולשירות הלאומי, שובו בשלום. לכבוד בעלי היוזמה, המחשבה המקורית ופורצי הדרך, מי ייתן ונמשיך להניף דגל כחול לבן גבוה בכל העולם, בלי מגבלות ובלי גבולות. גאולה כהן. גאולה כהן, הגיע זמן גאולה. לוחמת נועזת במחתרות אצ"ל ולח"י שלחמו נגד הבריטים בתקופת טרום המדינה. הייתה הקריינית הראשית של תחנת השידור המחתרתית ונידונה על ידי הבריטים למאסר, אך הצליחה להימלט מן הכלא. הצטרפה לתנועת הליכוד ובמשך 19 שנה הייתה חברת כנסת וגם סגנית שר במשרד המדע. גאולה כהן כלת פרס ישראל, פועלת למען שלמות הארץ, ההתיישבות היהודית החדשה ולמען העלאת יהודים מגלויות ישראל. גאולה כהן, בכבוד. אני, גאולה כהן, בת מרים ויוסף, מתכבדת להשיא משואה זו לכבודה של המשואה הראשונה שהודלקה עם קום המדינה, שזכיתי לעמוד מול האש החיה שבערה בה ושבוערת בתוכי גם היום. לכבודם של הוריי, זכרם לברכה, שהורישו לי את הניצוץ של אהבת הארץ, שלאורו אני חיה ופועלת גם היום. לכבודם של בני, כלתי ונכדיי, שנותנים טעם לחיי. ולזכרם של חבריי הלוחמים, שחלמו גם ביום, כשהכל היו מפוקחים אל יומם, שלחמו גם בלילה, כשהכל היו ישנים את לילם, שנפלו בצידי השעות הגדולות, שעות שלא יום ולא לילה, שעות של בין השמשות, בהם נבראים עולמות. ולתפארת מדינת ישראל. גבירותיי ורבותיי, 12 משואות כנגד 12 שבטי ישראל. Ladies and gentlemen, 12 torches representing the 12 tribes of the people of Israel.
קומי צאי אחותי קלה, קומי צאי, בשורת אביב לך הבאתי. מאחור גדר גני נראה ציץ, נשמע קול הדרור על ביתי. מאחור גדר גני נראה ציץ, נשמע קול הדרור על ביתי. על החסד אל וארץ, על כנפור, ובפלגים נפלה רינה. לבלבו בגן העצים אביב בא, הדובדבניה הלבינה. לבלבו בגן העצים אביב בא, הדובדבניה הלבינה. יחד נפליג אל השדה, אל ההר ואל הגיא, ועלקת שם זכריות. סוף בלי נקטר, אל צווארך מרגליות. סוף בלי נקטר, אל צווארך מרגליות. אל צווארך מרגליות. דברי עכשיו ילדה, אני שומעת, כל העולם מקשיב למלמולך. דברי מלאך שלי, אני יודעת, שלא תמיד הקשיבו לקולך. דברו שפתיים יחפות, דברו עיניים, כל עוד חלב נוטף מחיוכך. חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך, חבקי דובים גדולים מתוך שנתך. עולם חדש וטוב אני אתן לך, כבר במבט כחול את מגלה חשוב לראות פתאום חצי ירח קורץ צהוב צהוב מתוך האפלה. עולם חדש וטוב אני אתן לך, כבר במבט כחול את מגלה כמה חשוב לראות פתאום חצי ירח קורץ צהוב צהוב מתוך האפלה. ביום ההולדת שלי נעמדתי מול הנרות וחשבתי, באמת, מה כדאי לי להיות? שופטת, משוררת, או כוכבת בסרט, רופאת ילדים, או מדריכת ריקודים, טייסת, מהנדסת, אולי חברת כנסת. ואז, כשהתבלבלתי כבר מרוב אפשרויות, אמא בשקט ניגשה, ליטפה את ראשי ואליי לחשה. זה לא משנה מה את בוחרת. מה שחשוב זה שתהיי מאושרת, שתעשי רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת, שיהיה לך טוב. שתרצי, מי יסרב לך? קחי את העולם כולו, מי יוכל לומר לך לא? אם רק תחייכי, מי לא יתאהב
אפשרי. אין אחד כמוך, את כבר יודעת שתוכלי תמיד לבחור כל מה שתרצי לזכור. תודה לגלי עטרי ולאניה בוקשטיין, לבנות להקת מלאכים קטנים, למקהלות אלי שיר, אסתי והבנות, נווה דניאל, רוני מודיעין, בת שיר, הרמוניה, זמרת הארץ, בנות בית הספר ווקל, רינות ואוריה נשות השומרון. ניהול המקהלות ארי אסנר, המנצחת היא אסתר קמאי. תודה לבנות מקהלות זמר לך, שירן ורון. תודה לרקדני זוז במחול ממודיעין. קוריאוגרפיה טל ליפינר, אור דנון ורועי כבירי. הפקה מוסיקלית ועיבודים של הטקס כולו, גדי גולדמן. אל רחבת הטקס יעלו עתה 66 דגלני היחידות כנגד 66 שנות המדינה. We shall now see 66 soldiers, each holding a banner signifying 66 years of our state. דגלני היחידות, קדימה, צעד! מבנים בתרגילי סדר. במצעד הדגלים והסמלים משתתפים קצינות וקצינים, נגדות ונגדים מכל החילות. Taking part in this parade of flags and emblems are men and women officers and NCOs serving in various units of the army. האדם לב העשייה.
אגף כוח האדם בצה"ל. חיל האוויר שומר ממעל. חותם נשים בכל דור. נשים בצה"ל, 70 שנה למותה של חנה סנש. הוראה וחינוך. רפואה. מדע ומחקר. הישגים בספורט. שירה ומוסיקה. פטיש החוק והצדק. ושש שנות עצמאות. דגלנים, דגל, שק! הכתף, שק! קדימה, צעד! סמל צה"ל. דגלני היחידות, קדימה, צעד!
בעיצוב המנורה משתתפים 120 חיילים, מצטייני הנשיא השנה. אשת חיל, זמן נשים.
תודה לשי המבר, תודה לקבוצת טררם בניהולו של דורון רפאלי, תודה ללהקות צהל ולרקדני זוז במחול מודיעין בניהולם של גלית ורועי כבירי. קוריאוגרפיה רועי כבירי, טל ליפינר, יעל קרמון ומקס קונקי. מעמד העברת הדגלים הראשיים, דגל המדינה ודגל צה"ל, מידי חיל האוויר שיחזיק בהם למשמרת בשנה היוצאת, לידי אגף כוח האדם שיחזיק בהם למשמרת עד לשנה הבאה. We shall now proceed to the act of handing over the standards, that of the State of Israel and that of the IDF, from the Air Force to the Manpower Division, which will keep them till next Independence Day. דגלני היחידות, קדימה, צעד! חוליות הדגלים הראשיים, קדימה, צעד! ראשיתו של טקס העברת הדגלים לפני יותר מ-30 שנה במצעד יום העצמאות שאותו שידרה לראשונה הטלוויזיה הישראלית. השנה עוברים דגל המדינה, דגל צה"ל, מחיל האוויר שהחזיק בהם למשמורת בשנה היוצאת, לידי אגף כוח אדם שיחזיק בהם למשמורת עד לשנה הבאה. דגלנים, תפוס מקום. משמרות, דגל, שקט. רב סמל עזרא אליאב ורב סמל בהרה חדד מחיל האוויר מעבירים את דגל המדינה ודגל צה"ל לרב סמל מתקדם זוהר שי וסמל רון אהרון מאגף כוח אדם בצה"ל שיחזיקו בהם למשמורת עד לשנה הבאה. משמרות, הכתף, שקט. דגלנים, תפוס מקום. חוליות הדגלים הראשיים, קדימה, צעד!
את ההמנון הלאומי ישירו חיילי הלהקות הצבאיות. התקווה. המסדר ידגל את נשקו. דגל, שק! נא לשבת. המסדר ינוע בשדרת מסע מימין. חוליית הדגלים הראשיים מובילה. מסדר חוצה, פנה! מסדר, קדימה, צעד! הדגלים הראשיים הועברו לאגף כוח האדם למשמרת עד לשנה הבאה. הקצינה הראשונה בגוש הדגלנים במצעד ההצדעה נושאת את דגלה של סגן הילה בצלאל זכרה לברכה שנספתה כאן בהר הרצל במהלך החזרות לטקס הדלקת המסעות לפני שנתיים. לחזית! שוב! לימין! שוב! לחזית! שוב! לימין! שוב! לחזית! שוב! לימין! שוב! לחזית! שוב!
בחזית, שוב! השנה צועדת במצעד גם תזמורת צה"ל. חצוצרה. מגן דוד. ברכת שלום. סוגר את מצעד ההצדעה זו השנה ה-35, רב נגד צדוק שוקר. אדוני, תם הטקס. אדוני. רוקני, בשמי, בשם כל הקהל ובשם כל עם ישראל, אני מודה לך. נתראה עוד שנה. תם טקס הדלקת המשואות בהר הרצל בירושלים. מיד אחרינו המופע המרכזי של הערוץ הראשון לערב העצמאות ה-66. השנה ישודר המופע בסיס צה"ל באזור מעלה אדומים. מנחה את המופע אלי יפמן, משתתפים למשל מילי מסיגה, דודו אהרון, אברהם טל, קומי מפלדו ורותם אבואב. אנחנו מסיימים את השידור החי להר הרצל בירושלים, אבל לפני שנסיים את השידור, מודה למנכ"ל מרכז ההסברה בפועל יפעת זוננשטיין, המפיק הראשי של הטקס, על עזרתו. מהר הרצל בירושלים, כאן משה נסטלמן. חג עצמאות שמח. אורחים יקרים, גבירותיי ורבותיי, כאן אריה אורגד ושמירה אינבר. מאחלים לכם ולכולנו חג עצמאות שמח. Ladies and gentlemen, we wish you and all of us a happy Independence Day. ואתם מוזמנים להצטרף למעגלי ההורה ולרוקדים ברחבה. לילה טוב.